Είναι. Έφοντα ψέμι. Φίλκα μου! Βλάβια! Είναι αντάκτη το κρέα. Είναι αντάκτη τη βολή, δε. וואי וואי, כל הדגל נעדה בפנים. וואו, אני תוכל לדעת שם. אורי, אורי, אבות חסוך. אורי. תאכיל אותם. פותח שם. הוא לא בא, הוא לא בא לאוכל, תבינו. אורי, בוא כנס. תביא לי גם להכין אותם, אפשר? אורי. אבא, אחי. אני לא נקפל. בוא כנס, תוכל מהדג. בוא לפה! בוא, אני אכל את כל הדגים, אני אכלם אותם, כל הדגים. מה? בוא. אבא, אני יכול לזרוק? אבא, אני יכול לזרוק את זה? תביא את שלך להורי, שאורי, קח את שלך. אבא, אני יכול לזרוק? לא, תכף.